תודה רבה קרן. וכמו שקרן אמרה, אנחנו עכשיו נדבר קצת על הרעיון לפטנט, איך אנחנו בעצם מגיעים לפטנט. דוקטור שולמית איר, סמנכ"ל הקניין הרוחני ברמות, בבקשה. שלום. שלום. אם יש שאלות, תרגישו חופשיים לשאול אותי. כימיה. הרקע שלי כימיה. למדתי באוניברסיטה הזאת לפני די הרבה שנים, ואני גם עורכת פטנטים, ואני עובדת בחברת רמות ששמעתם עליה עכשיו בהרצאה של קרן, מזה 14 שנים. בעצם לא, עריכת פטנטים זה אמנם מקצוע משפטי אבל הוא גם טכנולוגי, צריך לעשות, צריך רקע טכנולוגי וכאילו תואר טכנולוגי והתמחות במשרד מוכר למשך שנתיים, עוברים מבחנים וכולי, וזה מקצוע שנלמד לאורך הרבה שנים. מי שמתעניין יכול לפנות אליי אחר כך. אז מרעיון לפטנט, אני אנסה לחסות באמת את הנושא של פטנטים ובגדול קניין רוחני. אז מה הקשר בין קפה וקניין רוחני? קניין רוחני בעצם אלו נכסים לא מוחשיים, כשפטנטים זה אחד מהנכסים הללו, אבל גם כן כפי שהוזכר קודם, כשאנחנו מסתכלים על מוצר מסוים, ותכף אני אחזור אחורה למכונות הקפה, מוצרים מוגנים לא רק על ידי פטנטים, יש גם סימני מסחר כמו הלוגו של המוצר, זכויות יוצרים, בדרך כלל אנחנו מכירים זכויות יוצרים מספרים ותוכנות מחשב, ידע, מדגמים וסודות מסחריים. אז אם אני אחזור חזרה לדוגמה של הקפה, חברת נספרסו היא חברה בת של נסטלה, היא הגישה מעל 500 פטנטים על המכונות קפה, הטכנולוגיה שקשורה אליהם, על הקפסולות קפה, אבל לא רק פטנטים. יש כמובן את הלוגו, את הסימן מסחר ואת הצורה שכותבים את נספרסו ואת האות N. יש הגנה על הצורה החיצונית של המכונות ושל הקפסולות, ולמה אנחנו צריכים את כל הסוגי הגנות האלה? כדי שמתחרים לא יוכלו להעתיק או לא יוכלו להעתיק בקלות את המוצר של החברה שלי. זאת אומרת, קניין רוחני ופטנטים וכל שאר הכלים באים להגן על ממציא ועל ההמצאות שלו מפני מתחרים ומפני העתקות. וזאת הסיבה למה חברות מגישות כל כך הרבה פטנטים ודיזיין פטנטס, מה שנקרא מדגמים, וכדי למנוע מהמתחרים להעתיק אותם. כמובן לא מונע, אבל זה עוזר. מה הקשר בין המצאה לפטנט? אז ההמצאה היא הפתרון, היא הרעיון איך לפתור בעיה מסוימת. הפטנט זאת התעודה הרשמית שמדינה מעניקה לבעל ההמצאה. עכשיו, פטנט הוא זכות טריטוריאלית. מה זה אומר? שאם אני רוצה להיות מוגן במדינות שבהם השוק העיקרי שלי או השוק שלי של המוצר שלי, אני צריך להגיש את הפטנט בכל אותן מדינות שבהם הן מדינות השוק. ההגנה של פטנט היא למשך 20 שנים, הגנה של סימן מסחר לדוגמה היא כל עוד אני משתמש בלוגו או בסימן או בשם, זאת אומרת היא indefinite למעשה. מדגמים הם 10 או 15 שנים, תלוי במדינה וכולי. אז יש לנו את הפטנט, אנחנו רושמים אותם במספר מדינות, לא רק, או באותן מדינות שיש שוק, אנחנו זוכרים שזה ל-20 שנים, ולדוגמה בתעשיית הפארמה,
נהוג לדבר על חברות אתיות וחברות גנריות. מה הם אותם חברות אתיות וגנריות? כאשר חברה מייצרת תרופות תחת פטנט, היא נקראת חברה אתית. וכאשר הפטנטים פגים בחברה כמו טבע למשל, מתחילה לייצר, היא נקראת חברה גנרית. ואז בעצם המחירים של התרופות מתחילים לרדת, והתחרות היא בעצם רק עוזרת. רק שנייה, בקפסולות של הנספרסו למשל, התיאוריה הזאת לא עובדת. הקפסולות מתייקרות, וכנראה שיש מעבר לנושא של פטנט, כי הפטנטים של הקפסולות פגו ב-2012, אף על פי כן, המחיר שלהם לא יורד. כן. אני אגיע לזה, אבל קודם כל עוד כמה דוגמאות. לקחתי דוגמאות מעולם שכולנו מכירים, מעולם הסמארטפונים. כתבו לא מעט גם בעיתונים וגם באמצעי תקשורת אחרים, שאפל טבעה את סמסונג, ועל מה בעצם? משנת 2011 עד 2018 שתי החברות הללו היו מעורבות בהרבה משפטים על הפרות פטנטים, ולא רק פטנטים, גם מדגמים. אני תכף אסביר מה זה מדגם. כאשר חברת אפל טענה שסמסונג הפרה פטנטים על טכנולוגיות, אבל עיקר התביעה בעצם התבססה לא רק על הפרה של פטנטים אלא הפרה של מדגם, כאשר מדגם בעצם מגן על הצורה החיצונית של המוצר, לא על הפונקציונליות, הפונקציונליות היא מוגנת בפטנט, אלא על הצורה החיצונית. ב-2005 חברת אפל הגישה מדגם על הצורה החיצונית של המכשיר, שזה מלבן עם פינות מעוגלות. והפטנטים בעצם הנזקים שהוענקו לה, הדמג'ז, היו מעל 500 מיליון דולר, לפחות על סמך הפסיקה מ-2018, ולפי אמצעי התקשורת כנראה רוב המשפטים כבר הגיעו לסיום. סמסונג למשל גם טבעה, כי גם חברת סמסונג יש לה מאות ואלפים של פטנטים, גם היא טבעה את חברת אפל על סמך פטנטים, על הפרת טכנולוגיות של תקשורת. וכפי שאמרתי, זה בעצם בסופו של דבר זה הסתיים בהצלחה של אפל ובהרבה מאוד כסף. אז אז אני עכשיו מתקרבת להתייחס למה ששאלת אותי, על מה ניתן לרשום פטנט. אז קודם כל, פטנטים זה על פתרון טכנולוגי, סימן מסחר זה על השם, על הלוגו, מדגם זה על הצורה החיצונית. בגדול אתה מתכוון, אם יש לך רעיון ואתה רוצה לרשום עליו פטנט, נכון? זה מה שאתה. איך בודקים? אוקיי, אז קודם כל, בסדר, אז קודם כל, כדי, נניח שיש לך רעיון קודם כל, האם אתה יכול להגן עליו בפטנט? התשובה היא כן, אם. ויש שלושה תנאים. הרעיון שלך, הפתרון שלך, הוא צריך להיות חדש, לגמרי חדש ביחס ללא צריכים להיות דברים מקבילים. אם יש משהו מקביל, סימן שאי אפשר להגן עליו. הוא צריך להיות, לעמוד בתנאי של, שהוא לא צפוי, לא מובן מאליו, או בשפת הפטנטים הוא non-obvious, כלומר הוא לא טריוויאלי,
והוא צריך להיות ניתן ליישום טכנולוגי. אוקיי? אז ברגע שלפחות על שלושת התנאים האלו ענית, אז אתה בדרך, אבל עדיין לא שם. לא. חדש זה חדש לגמרי, זאת אומרת, לא קיים, לא קיים באינטרנט, לא קיים בספריות, בתזות של סטודנטים, לא בסיינטיפיק מעריב ולא בשום בתזות בסין. זאת אומרת, חדש באופן מוחלט. נורא קשה לה באמת לבדוק את התנאי הזה. אז מה עושים בכל זאת כדי להוריד את מפלס הדאגה? קודם כל בודקים אם הרעיון חדש על ידי חיפוש עם מילות מפתח. אני מאוד ממליצה לפני שבכלל הולכים לספר לחברים יש לי פטנט, לשבת על המחשב, לחפש בגוגל, לחפש בגוגל פטנט, יש גם הרבה הרבה אתרים אחרים, לחפש כמה שיותר לפי מילות מפתח, ואם מגיעים למסקנה שזה אף אחד לא חשב על הפתרון הזה, אוקיי, אתה בדרך הנכונה. תמיד אפשר, אני לא נתקלתי עדיין במצב שמישהו העתיק בגלל שעשיתי חיפושים, ותאמין לי, אני עושה אלפי חיפושים בשנה. לא שאלה קלה. זאת אומרת, אתה אומר שיש לך שימוש חדש למכשיר ידוע למשל. בוא נתחיל מ... אני אענה לך, אבל ניתן במקביל תשובה, כלומר זה תלוי במוצר, בסדר? נניח שיש לך תרופה ומצאת לה אינדיקציה חדשה, אז זה בוודאי אפשר להגן על זה בפטנט. אם יש לך מכשיר ומצאת לו שימוש חדש, עקרונית יכול להיות שאתה יכול להגן על זה בפטנט, לא בטוח שכדאי, כי אם אותו מכשיר מוגן, שהוא מניח של חברת פיליפס, מוגן בהרבה מאוד פטנטים של חברת פיליפס, אתה לא תוכל להשתמש בשימוש החדש שלך בלי רישיון מפיליפס, הם כנראה לא יסמכו לתת לך. כן. באותו זמן, ב-2005, כשהם הגישו את הבקשה למדגם, זה כנראה היה חדש ואף אחד לא עשה מכשיר טלפון סלולרי עם פינות מעוגלות. ולחצן אחד. אז אחרי שעשינו חיפושים ואנחנו חושבים שהרעיון הוא חדש, השלב הבא זה ללכת להתייעץ עם עורך פטנטים. המקצוע של עורך פטנטים הוא מקצוע שקצת דומה לעריכת דין, אבל הוא מקצוע טכנולוגי. למה זה דומה לעריכת דין? מכיוון שעורכי פטנטים מחויבים לסודיות כמו עורכי דין. זאת אומרת, כשהולכים להתייעץ עם עורך פטנטים, לא צריכים לדאוג שאולי הרעיון נגנב או שהוא גולש לאן שלא צריך. היום יש בארץ כ-500 עורכי פטנטים ישראלים רשומים. אני רשומה, המספר שלי הוא 137, זאת אומרת, הוא מספר יחסית ישן. כלומר, יש הרבה דורות נוספים צעירים שעורכי פטנטים שקיבלו את התעודה אחריי. עורכי פטנטים, דרך אגב, זה מקצוע טריטוריאלי כמו הפטנטים עצמם. זאת אומרת, אם אתם הולכים להתייעץ עם עורך פטנטים ישראלי, רוב הסיכויים שהוא ידע טוב טוב את החוק הישראלי, הוא ידע גם מה קורה בארצות הברית ובאירופה ובסין וביפן, אבל בעיקר בעיקר הוא ידע להגיד לכם האם כדאי להגיש את הפטנט. וזה אני חושבת שחשוב מאוד. אז ניתן לקבל פטנט על כל דבר שהוא חדש, המצאתי, שימושי, זה יכול להיות תהליך חדש, זה יכול להיות מוצר חדש,
אבל יש גם דברים שאי אפשר להגן עליהם, לדוגמה, תהליכים לטיפול בגוף האדם, כמו למשל שיטת ניתוח חדשנית, זנים חדשים של צמחים ובעלי חיים לא ניתנים להגנה, תגליות מדעיות או נוסחאות מתמטיות, תורת היחסות של איינשטיין לדוגמה היא לא ניתנת להגנה, תוכנות, כאילו קודים של מחשב לא, אבל אלגוריתמים שהם חלק ממכשור מסוים, כן? הבנה של מנגנוני פעולה, הביולוגים מביניכם יבינו את זה, הם לא ניתנים להגנת פטנט, ונושאים שנוגדים את תקנות הציבור גם כן לא ניתנים להגנה. איך נראה פטנט? אז קודם כל, זה דף השער של פטנט של אמזון, אותו פטנט מפורסם מ-1997, שהגן על שיטה להזמין באינטרנט בוואן קליק. הפטנט, כמו שאתם רואים, הוגש בארצות הברית, הכותרת של הפטנט מופיעה פה, נותנת מושג על מה מדובר, רואים כאן שהמגיש זה חברת אמזון, רואים גם שהוגש ב-97, ואתם יודעים שהפטנט הוא בתוקף ל-20 שנים, זאת אומרת הוא פג ב-2017, זאת אומרת אם מישהו רוצה להעתיק את הטכנולוגיה של הפטנט המסוים הזה, כנראה שהוא יכול, ויש כאן גם אבסטרקט, שמתאר בקצרה על מה הפטנט, מה החלק החשוב החדשני בו. החלק החשוב בפטנט נוסף ובעיקר הם אותם claims או תביעות שיש בסוף, שהן בעצם מגינות על ההמצאה, על החלק החדש בה ועל החלק שאני יכולה למנוע מאחרים מלהעתיק. לקחתי דוגמה של פחית מחולקת לשני תאים, ואיך התביעה של פטנט כזה תיראה? קודם כל, זאת העבודה של עורכי הפטנטים, מלבד הייעוץ והחיפושים והדברים שהם יכולים לעשות, הם גם אלו שכותבים את הפטנטים, הם אלו שמגדירים את ה-claims, כלומר מה החלק החדש של הפטנט, ובמקרה הזה הוא נכתב על ידי ההגדרה שלו, היא לא מיכל גלילי עם שני תאים, אלא multi-compartment liquid storage container, זאת אומרת, התפקיד של עורך הפטנטים זה להסתכל על ההמצאה שלכם ולהגדיל אותה ולהרחיב אותה כמה שיותר, כדי שהמעתיק יהיה לו קשה להעתיק. נניח פה, אם הוא היה כותב שיש שני תאים, ומישהו אחר היה עושה שלושה תאים, הוא לא היה נחשב, הוא גם יכולה לקבל פטנט. עלויות הפטנט, תלוי בכמה מדינות הוא מוגש, שוב אני מזכירה אנחנו מגישים את הפטנט באותן מדינות שבהן יש לי שוק, שם איפה שאני מוכר את המוצר שלי, העלויות יכולות להיות בין אלפי דולרים בודדים ועד 100,000 דולר, כאשר מגישים במדינות כמו סין ויפן וכולי, יש עלויות של תרגום ועלויות של בחינה והכל עובר תרגום ולכן זה תהליך מאוד יקר. כמה דוגמאות נוספות לפטנטים, על מה אפשר, על המון, על כמעט כל דבר. למשל, צורת הפתיחה של פחית, זה היה מוגן פעם בפטנט שפג. אפילו על מיכל צ'יפס עם מיכל נלווה לקטשופ. ואם אני חוזרת עכשיו שוב לסיפור של נספרסו, כמובן הפטנטים של נספרסו מניבים הכנסות רבות מאוד לחברת נספרסו ונסטלה, אבל כאשר ב-2012 הפטנטים של הקפסולות פגו, תראו מה קרה, הופיעו בשוק מתחרים רבים, ואתם בוודאי גם יודעים שיש מתחרים ויש מחירים של קפסולות יותר נמוכות, זאת אומרת כל הנושא הזה של פטנטים שהם פגים והם בתוקף, סך הכל הם חלק חשוב מהכלכלה, והיום בעצם אף חברה לא תשקיע בפיתוח של מוצר ללא הגנה של פטנט. ולפני סיום, עדיין בנספרסו,
חברת נספרסו נמצאת במשפטים מזה הרבה שנים כנגד אספרסו קלאב, ולא על הפרת פטנטים דרך אגב, על הפרה של סימני מסחר וקניין וזכויות מסחריות. ולמה? מכיוון שלדעת נספרסו הפרזנטור של אספרסו קלאב בעצם דומה מדי לג'ורג' קלוני, ובסופו של דבר בית המשפט המחוזי בארץ החליט שאין כאן, שחברת אספרסו קלאב לא הפרה את המוניטין של נספרסו, לפחות נכון לשלב זה. וסלייד אחרון לגבי רמות, רמות שהיא חברת המסחור של אוניברסיטת תל אביב, מדורגת במקום 66 מתוך 100 אוניברסיטאות המובילות בעולם בקבלת פטנטים בארצות הברית, זה שנה שלישית ברצף. וזהו, אם יש שאלות. אחרי שפטנט מוענק במדינה מסוימת, יש עניין של תחזוקה. יש מדינות כמו במדינות אירופאיות שמשלמים את התחזוקה כל שנה, ויש מדינות כמו בארצות הברית וישראל שמשלמים פעם בארבע שנים. אבל כן, יש עלויות נוספות, זה לא נגמר. כלומר, 20 שנים יש תשלומים. העלויות המשמעותיות הן בחמש-שש שנים ראשונות, לאחר מכן הן פוחתות בצורה משמעותית.